הייתי טובה בעבודה ועמדתי לקבל קידום בחברה. אבל אז רולה הציעה לי הצעה שלא יכולתי לסרב לה. ענת, כאן רמלה, כאן נמל אשדוד. ספורה של פלסטינים חייבת לעבור דרך נמל אשדוד. ובסך הכל יש 50 קילומטר שמפרידים בין רמלה לאשדוד. אבל זה יכול לקחת שבועות בשביל סוחר פלסטיני. אבל מה ההצעה שלך? לקצר להם את כל התהליכים. את תעבדי מול הישראלים, אני אעבוד מול הפלסטינים. אז הרעיון הוא שבעצם אנחנו ניקח סחורה פלסטינית, במקום שיקח חודש לשחרר, אנחנו נעשה את זה בשבוע. נכון. ואנחנו נקרא לחברה ULL. ULL Unlimited Logistics. שחררת במשרד? אני חושבת על איזה לוקיישן, אבל עדיין לא סגרתי. איפה, ברמלה? כן.